ישר ממשיכה לרדת, כי זה ממש מפחיד. נראית? יאללה. רק שנייה, את יעקב. שנייה. את יודע שרון עכשיו. עכשיו תעשי. בידיים. אוקיי. תשחרר לאט לאט. גם בסדר. יאללה, תוריד אותי. רגע, הוא רוצה לצלם אותי. מה? אני משחרר לך. תסתכל על הקומה. בכיוון מרכז העיר. תצא מהשאר, תסתכל לכיוון כתר צעד, כתר סבתא. לא באמת, הנה, אני משוכר. תראה שני אנשים גולשים על הקומה. הלו, אותי כן. תבוא בדיוק לאיפה שהם למטה. סבבה? אה, לא, אני יודע שאני תקועה פה. זה נראה נהדר. דבר איתי רצה. מה, מה? צריכה להצטלם למטה. כיף, אה? מה, מה? כן. אני מזמין אותך לבוא לעשות כתבה בנקי גם על המחד אביר שם. תשחרר עוד טיפה. תמשוך קצת חבל. תמשוך קצת חבל. יאללה, אוהב לה. תחזר לי את הטבעות לך. בקפיצות, לדחוף בקפיצות. לדחוף קצת את הקיר ותקפיצי. אם את מקצועית, תקפיצי ואני מוריד אותך. יפה, יותר, יפה. כן, בדיוק, עוד. תשחרר לי לגמרי את החבר. יותר חזק. יפה, יפה, יפה. עוד אחד, יפה. עוד אחד, יפה. עוד אחד. עוד אחד. עוד אחד. אה, מה, היא נפלה?